Jena bakora panta makayena bakora panta wie sollen set makes a world go around that clinking clanking sound if you happen to be rich and to feel like a night's entertainment you can pay for gay escape if you happen to be rich and alone and you need a companion you can ring tingling בדרך כלל אני מרכיב משקפי שמש וחובש פאה נוכרית. בתלבושת הזאת אתם יכולים לקרוא לי ודוז. כאשר אני מוריד את משקפי השמש ואת הפאה, אני אותו גליצנשטיין הישן והטוב שכולכם מכירים, בעליו של הבנק גליצנשטיין את גליצנשטיין, הידיד הוותיק של האזרח הקטן. אני רוצה להגיד לכם שאין כמו בנק פרטי. מעולם לא עשיתי עסקים כל כך טובים. ואל תשכחו לקרוא לי ודוז. זה הולך כך. אני גליצנשטיין פותח בנק פרטי. אתה, שמעון לברי, בא ומפקיד אצלי את הכסף שלך. עכשיו אני גליצנשטיין חובש את הפאה הנוכרית, מרכיב את משקפי השמש ונוסע לוודוז אשר בליכטנשטיין ופותח שם חברה בערבון מוגבל. אחר כך החברה שלי בערבון מוגבל פותחת חשבון בבנק שלי. עכשיו אתם מנחשים. אני לוקח את הכסף ששימון לברי הפקיד אצלי ומלווה אותו לחברה שלי בערבון מוגבל. קראו לי ודוז. אם אני רוצה, אני יכול לעשות קונצים פנטסטיים. למשל, לקחת על שם ודוז הלוואה בבנק שלי, נאמר 30 מיליון לירות. את הסכום הזה אני יכול להפקיד בבנק של עצמי, אבל כמובן לא תחת אותו השם. נאמר משהו כמו ליכטנשטיין, ואז אני פושט את הרגל. כאשר אני פושט את הרגל, בא בנק ישראל ותופס אותי. בנק ישראל משלם לשימון לברי 550 לירות, זהו סכום הפיקדון שלו. לוודוז הוא משלם רק מיליון אחד או שניים, זה מה שנותר מן הפיקדון שלו. אבל לליכטנשטיין הוא משלם 30 מיליון לירות, כדי להגן על המפקיד הקטן, האלמוני, וכדי לשמור על אמינות המערכת הבנקאית. אתם רואים, לא לחינם קוראים לי ודוז. לא לזוז, להרים ידיים, זהו שוד. מה איתך, משתגעתם? זהו שוד! להרים ידיים! לקום כולם! בנק ארץ ישראל בריטניה. נזילות, פקדונות, מטז, פמז, מדורים כלכליים, עובר ושב, לונדון. מה זה מעניין, נכון? אז בוא נראה כמה זה עלה לך. חשבון של פשוטים. 500 מיליארד הפסדים יש? יש. 3 מיליון תושבים יש? יש. מחלקים, כמה יוצא? 166 לירות ו-67 אגורות. זה חלקו של כל אחד ואחד מאיתנו בנטל. מה לעשות? ואם אתה נשוי, בנק ארץ ישראל בריטניה כבר עולה לך 333 לירות ו-34 אגורות. יש לך 4 ילדים, חלקך בהפסדים כבר מגיע ל-1,000 לירות ו-2 אגורות. ואם אתה נשוי ואב ל-8 ילדים ומשתכר 800 לירות לחודש, אז עבדת חודשיים בשביל בנק ארץ ישראל בריטניה. אז מה יש?